שלום לכולם, כאן צוות יוגתית, והיום אנחנו נלמד איך אנחנו מאפסים סיסמה במקרה ושכחנו אותה. אוקיי, אז הכלי שאנחנו הולכים להשתמש איתו הוא PC Login Now, כלי חינמי, אפשר להוריד אותו באינטרנט. כמו שאתם יכולים פשוט בגוגל לרשום PC Login Now, וזה הלינק הראשון, או שאתם יכולים ישירות להיכנס לאתר הבא, www.pcloginnow.com. תחצו פה על דאונלוד ודאונלוד, ובעצם אתם מתחילים להוריד את הקובץ. אני לא אבצע את ההורדה כי יש לי אותו כבר. אחרי שסיימתם את שלב ההורדה אתם תקבלו בעצם את הקובץ הבא, תבצעו את ההתקנה. אחרי שאתם מסיימים את התהליך אתם תקבלו את הקובץ הבא, שזה בעצם קובץ ISO שיש לצרוב אותו על דיסק. מי שלא יודע איך להשתמש עם קובצי ISO אתם יכולים לפנות אלינו לפורום ואנחנו נשמח לענות לכם על זה. ואחרי שצרפתם את הדיסק אתם צריכים בעצם לתת למערכת לעלות מהדיסק. אז איך זה נראה? אנחנו נעשה את ההדגמה על מכונות וירטואליות. פה לצורך העניין שמתי את הדיסק, והנה המערכת מנסה לעלות ממנו. זה התפריט שתקבלו בהתחלה. אתם יכולים פה לבחור באפשרות 1 וללחוץ Enter, או לחכות כמה שניות וזה אוטומטי אחרי 30 שניות יתחיל לעלות. עכשיו הריצו פה כל מיני פקודות, זה תהליך שלוקח להערכתי משהו כמו 5 דקות, אז אנחנו ניגש ישר למכונה שכבר עלתה. זה בעצם הממשק שאתם תקבלו בסיום התהליך. אתם עושים פה Next. פה אתם צריכים לבחור מערכת ההפעלה שלכם, הוא מזהה בעצם את כל המערכות שיש לכם. אצלי כרגע מותקן רק Windows 7. וכאן הוא בעצם מזהה את כל המשתמשים שיש לכם בתוך המערכת שבחרתם. אז ככה, אצלי יש את הדמין שזה המשתמש שלי שלצורך העניין שכחתי את הסיסמה שלו, ויש את המשתמש אדמיניסטרטור שהוא בילדין. מה אנחנו יכולים לעשות פה? יש פה כמה אפשרויות. קודם כל, זה הדבר הכי חשוב פה, password is empty. אנחנו בעצם עושים שהמשתמש יהיה ללא סיסמה. יש פה אפשרות לבטל משתמש, או הפוך, למשל כמו אדמיניסטרטור שהוא בא בילטין הוא בדרך כלל מבוטל, אנחנו יכולים להוריד לו את ה-V הזה ואז הוא לא יהיה מבוטל. Locked out זה משתמש נעול, אנחנו יכולים או לנעול או הפוך לשחרר משתמש, ויש פה אפשרות לבחור סיסמה שלא פגה. כרגע אני מעוניין בעצם לאפס את הסיסמה, אז אני עושה שמשתמש יהיה ללא סיסמה. נעשה הבא. הוא מטריע לנו בעצם שהפעולה עברה בהצלחה, והוא שואל אם אנחנו רוצים לאפס לעוד משתמש, אני לא מעוניין. ואוקיי, בשביל להפעיל את המחשב מחדש. בשלב הזה אתם צריכים לשנות שהמחשב שלכם יעלה לא מה-CD אלא מהדיסק קשיח. מי שעשה את השינוי הזה, מי שלא יודע איך לעשות את זה אתם יכולים לפנות אלינו בפורום ואנחנו נענה לכם על זה. עכשיו מה שנשאר בעצם לחכות שהמערכת תעלה, ואנחנו נקבל את המשתמש שרצינו ללא סיסמה. זה הודעות שלא תקבלו, אני פשוט חיביתי את המכונה לא בצורה תקינה. אז הנה בעצם המשתמש שלי אדמין שהיה עם סיסמה. עכשיו אני לוחץ עליו
והוא ייתן לי להיכנס למערכת ללא סיסמה. זהו, כמו שאתם רואים אני במערכת עם הרשאות אדמיניסטרטור ויכול לבצע מפה כבר את כל השינויים. זהו, אם משהו לא היה מובן לכם בתהליך אתם מוזמנים לפנות אלינו ב-www.yogatit.com ונשמח לענות לכם על כל שאלה.